שלום לכם, פוליטיקאי או פוליטיקאית נחשדים בשחיתות, ומהר מאוד אנחנו שומעים שגם הילדים שלהם מעורבים לכאורה מקרה או תופעה. בינתיים השר ליברמן דורש הסברים מהפרקליטות על החקירה נגד בכירי ישראל ביתנו בתקופת בחירות. שלום מיכל רשף. שלום. אז פאינה קירשנבאום לא עצורה בפרשה, יש לה חסינות, אבל הבנות שלה אין. נכון, אלא כבר בתחילת הפרשה פורסם שהמשטרה בודקת כיצד ביתה של קירשנבאום מיטל קיבלה תפקיד תמוע משהו בהתאחדות מגדלי הבקר. בהמשך התברר כי במשטרה חושדים שבת אחרת, רנית, השתמשה בכספי שוחד ששולמו לכאורה לאימה כדי לקנות דירה ברמת גן. היא נעצרה בשבוע שעבר, מעצרה אורך בארבעה ימים וכעת היא נמצאת במעצר בית. וזה מצלצל עם מוכר, בדגש על המצלצל. נכון, הפרשה הנוכחית לא כוללת אומנם חשדות נגד השר ליברמן, אבל בפרשת חברות הקש, ליברמן נחשד שקיים עסקים פרטיים במקביל לכהונתו הציבורית, תוך הקמת תאגידים שנרשמו על שם אנשי קש, אחד מהם ביתו מיכל. על פי הפרסומים, מיכל ליברמן הייתה בת 21 כשהוקמה חברה לייעוץ עסקי שהיא הייתה מורשת החתימה היחידה שלה, חברה שגרפה מיליונים מעבר לים. בפרשה לא הוגש כתב אישום נגד ליברמן וביתו מחוסר ראיות מספיקות, מה שגרר כמובן ביקורת ציבורית רחבה, כשהיועץ ויינשטיין עצמו אמר שיש סימני שאלה לגבי התנהלותו של ליברמן. אבל לא רק הבנות של ליברמן וקירשנבאום נהנות מהמקצוע של ההורים שלהם. נכון, גם אהוד ברק העביר במתנה את כל המניות שבחברות שבבעלותו על שם שלוש בנותיו, מיכל, ענת ויעל ברק. גם אל החברות האלה, חברות קש על פי הנטען, זרמו מיליונים מגורמים עלומים מחול, וגם תיק החקירה הזה נסגר. אבל אילה, מקרה האבות והבנים המפורסם ביותר בכל הנוגע לשחיתות בפוליטיקה הישראלית, שייך כמובן למשפחת שרון. בשנת 2006 נשלח עמרי שרון, בנו של ראש הממשלה לשעבר, לכלא בגלל עבירות שביצע כשהיה מנהל מסע הבחירות של אביו. שרון האב הכחיש כל קשר בחקירה לחברות קש ששימשו צינורות להעברת כספי תורמים, והטענה היא שבמידה רבה עמרי נשכב על הגדר בשבילו. תיק אחר, תיק סיריל קרן, שנחשד בו גם בנו השני של שרון גלעד, נסגר בשל חוסר ראיות. עורכת הדין צרויה מידד לוזון, היועצת המשפטית של התנועה לאיכות השלטון, מסבירה שמדובר בתופעה. מצער מאוד שלצד מאבק בנפוטיזם, בתופעה הזאת של נפוטיזם בשירות הציבורי, אנחנו רואים בכל זאת חצרות ביזנטיות כאלה שקמות סביב נבחר ציבור, איש ציבור כזה או אחר שבעצם מעשיר את המשפחה שלו על חשבון הקופה הציבורית. התופעה הזאת חייבת התייחסות מיוחדת, אי אפשר להתעלם מהשחיתות הרחבה שהיא יוצרת, באמת גם איבוד של אמון הציבור באותן רשויות, ולכן נכון בין היתר לשקול להפוך את הכלי הזה של אותן הצהרות הון לכלי יותר אמיתי, יותר יעיל, יותר שימושי, בשביל לבחון האם אנשי ציבור והמשפחות שלהם מתעשרים בתקופה של הכהונה.